תודה שחזרתם אלינו לכל בוקר, ואני רוצה להגיד שלום לאורחים שהצטרפו, אבל אנחנו מתחילים עם מורן אייזנשטיין, שגם השבוע מביאה לנו מתנות להורים. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? שבוע עברת, מה שלום אימוש? אימוש בסדר, אני עוד מעט חושבת שעוד מעט אני אצלח את הספה הזאת ממש לבדי. את רואה, אנחנו... כן, לאט לאט אני מתרחבת, אני מתפרסת על כל הספה. איזה כיף זה שזה קורה בטלוויזיה, את יודעת. לא, לידך זה פשע להיות, אז תפסיקי את רוצה שנגיד שאת לא, ושתראית נפלא, ואת הורסת, ואת מהממת? לא, שהטלוויזיה סתם משמינה פשוט. נכון, וגם יש לך תירוץ הכי טוב בעולם, וגדלת שני ילדים בבטן. נכון. שני תינוקות. חמודים. מה הבאת השבוע? טוב, היום הבאתי ככה, דברים ממש מעניינים. קודם כל נתחיל עם אומנית מדהימה שפגשתי. את יודעת, כבר דיברנו על זה שאני פוגשת כל היום נשים ודברים שקשורים לאימהות והיריון. אז אומנית מדהימה שבאמת עשתה לי לחדר, רציתי כאילו משהו שיהיה עם השם של הילד שלי, עם אריאל. אז היא עושה דברים פשוט מדהימים. מה, היא משתמשת במה? האמת, תראי, זה סוכריות אמיתיות, שהיא הלכה לשוק וצילמה, וזה פשוט נראה משהו שהוא גם כיף. אתה יודע, עושה חשק באמת לאכול את זה. וגם תולים את זה בחדר של הילד. תולים את זה בחדר של הילד. עכשיו, ככה, היא גם עשתה לי תמונה מקסימה שלי עם אריאל, וכאילו מאי אריאל, שאני אוהבת את התמונה הזאת, חמודי שלי. תמונה יפה. כן, היא עושה דברים מיוחדים, זאת אומרת, הסלוגן שלה זה... למסגר ולתלות על הקיר. כן, הנה, אבל יש פה, את רואה? כן. וכבר, אני יכולה לתלות את זה מאחורי, דווקא זה יתאים. כן, היא פשוט עושה תוכנית שלמה ככה. כן, מעולה. מאי אריאל. אריאל. אז היא עושה באמת דברים מיוחדים, שזה בעצם אומר, ההשראה שלכם היא האהבה שלה. זאת אומרת, מה שאת רוצה, היא מייצרת. תראי משהו מדהים, שזאת, היא קוראת לזה קופסה. אני אמרתי לה, זאת קופסה? אמרת לי, כן, אני ראיתי בזה תמונה. אבל מה מיוחד בזה? שאפשר, זה באמת ילדה שאת יודעת, היא נורא אוהבת פרחים וזה, אז היא באמת לקחה את הכיוון של הילדה ושמה אותה, וזה משהו מאוד מיוחד שאפשר לשים גם בחדר, בסלון. אבל עוד משהו יפה שהיא עושה גם לאריאל שלי, זה לקחת את הדברים הראשונים, את המוצץ הראשון, אפילו את את יודעת, את הצמיד הראשון של הבית חולים, את הטיטול, את כל זה, ובאמת לעשות סוג של מזכרת. כי את יודעת, אני לא זוכרת, כי הם גדלים מהר, ושמים את זה, את יודעת, שמים את זה בבוידם. כן, זה גם אומנותי, זה גם יכול להיות בכל מיני, את יודעת, חדר אורחים או משהו כזה, שיהיה את התמונות של הילד, וזה באמת מקסים. מעבר לזה, בטח יש תמונות שרצות שהיא עושה טפטים מיוחדים לחדרים. היא לוקחת, נגיד, תחביב של ילד שאוהב כדורגל, היא מכניסה אותו בתוך התמונה, ומסביב לתמונה היא עושה את כל הקטע של הכדורגל, ואם זה מישהי שאוהבת לרקוד בלט, אז היא לוקחת אותה, והכל מסביב לתמונה מאוד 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 מיוחד. את רואה גם עם שמות ודברים מאוד מעניינים. פשוט, את יודעת, אומנית מדהימה, ועושה דברים באמת שאת יודעת, לוקחת נגיד דברים שהילד נורא אוהב, כמו מחשבות. רק תגידי, איך קוראים לה? קוראים לה יעל מן גרגו, היא בחורה מדהימה. שדיברנו עליה כל כך הרבה, שאני כן, ואפשר לראות גם באתר שלי, באימוש, כמובן, מי שרוצה להתרשם. זה מקסים, התמונה הזאת היא מקסימה. כי זה משהו שמתחבר נורא לילד. היא לוקחת את נגיד, חלומות של ילד, דברים של תחביבים, והיא מכניסה את זה בתוך תמונה, והיא עושה דברים באמת באמת מדהימים. כיף יהיה לילד להישאר בחדר שלו, לא לצאת החוצה. את יודעת, הוא מוקף במקדש של עצמו. תשמעי, האמת, הייתי איתה באיזה בית שהיא עשתה, אבל בית ארמון, שהיא באמת עשתה שם דברים, וזה וואו, זה פשוט מחסיר פי מהעבודות שלה.